שלום וברכה לכל הצופים היקרים. היום אני רוצה לדבר על רוח הקודש. אנשים שומעים כל פעם שמועות, יש מושג של רוח הקודש, ואנשים לא מבינים מה הפירוש רוח הקודש. יש ספר קבלה עתיק יומין שנכתב על ידי משה רבנו עליו השלום. הוא כתב אותו על ידי שמלאך שנקרא פי א', אסור לנו להעיס את כל השם שלו, הוא נתן לו את השם הזה, את הספר הזה, והוא כתב אותו, והוא גילה את זה בעולם. והספר הזה נקרא מעיין החוכמה, ספר קבלה מיוחד ביותר. שם משה רבנו עליו השלום נותן הסבר למושג של רוח הקודש, ומה זה פה אל פה הדבר בו, ולא בחידות. מסביר משה רבנו עליו השלום, שרוח הקודש זה רוח שהיא באה מקומות עליונים גבוהים מאוד, והיא בוטשת מכה במקום, במקום הזה נוצר כלי. מהכלי הזה, זה הכלים האלה, זה האותיות שנוצרות האותיות. ואז נשמע העברות וקולות. וככה האדם זוכה להגיע להשגות, הוא מפרט שם בביאור ארוך, איך באמת זוכים לעניין הזה של השגה ורוח הקודש, ובאמת מה האדם מקבל בכוח הקבלי הזה. ורוח הקודש נותנת לנו את התנודות שצריכות לבוא השפעות מהספירות העליונות שבשמיים עלינו בני אדם. בכוח זה האדם יכול לדעת גם את עתידות, יכול לדעת מה יהיה הלאה, הוא יכול לראות למרחוק. הזוהר הקדוש אומר שאדם הראשון הוא היה רואה מקצה העולם ועד סופו. הוא היה רואה מפה ועד קצה העולם. עכשיו נשאול לרגע, אנחנו פה באולפן, יש לנו ראייה רוחנית, אנחנו יכולים לראות מפה ועד סוף כדור הארץ. זה הכוונה? אמנם ככה, אבל באמת יש הסבר בזוהר יותר מזה. שזה לא רק ראייה גשמית שבני אדם רואים בעין שלהם, כל אחד מאיתנו יכול לראות את גבול מסוים והוא יכול לראות למרחוק יותר. אלא הראייה היא הרבה יותר עמוקה. זאת ראייה שכלית, העין השלישית שלנו זה העין השכלית שלנו, זאת הראייה השכלית שלנו. בעין הזאת הוא יכול לראות את כל הפעולות שיכולות להיווצר לעתיד. ברגע שאדם יש לו ראייה רוחנית, הוא יכול לראות למרחוק דור דור ודורשיו. האדם הראשון בראייה שלו, הוא רואה את הילדים שלו, הוא יודע מה התוצאה ומה התוצאה ומי יצא ומי יצא ומי יצא, עד שהוא רואה את סוף כל הדורות, כל דור ודור ודורשיו, מי יהיה, מי, מה ייצאו מכל אחד ואחד, יודע את התוצאות שיצאו מהדברים שהוא אומר. שזה כשאדם הוא מדבר עם מישהו, אם יש לו חוכמה, אז הוא יודע לדבר מאוד בחוכמה, והוא יודע להגיד דבר ולחשוב מה השני יגיב, ואז לדעת מה הוא צריך להגיד אחר כך ומה להגיב הלאה. כמו שהם משחקים שחמט, ככה זה העולם. ואדם הראשון היה לו את החוכמה ואת התבונה, ואת שהוא היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא יכל לראות מקצה העולם ועד סופו. חז"ל אומרים, מה זה שהיה רואה מקצה העולם ועד סופו? הוא היה רואה דור דור ודורשיו, והוא ראה את דורו של דוד המלך, ואז הוא ראה אותו שיווצר נפל, ואז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, שייתן לו 70 שנה מחייו. שלמה המלך גם ראה דור דור ודורשיו, ראה דורות. על משה רבנו, גם כתוב בפסוק, ויער כי אין איש, שהוא הלך להקות את המצרי, הוא יקע את המצרי, והוא הרג אותו, בשורה שהמצרי הרג יהודי, למה הוא הרג אותו את המצרי? המצרי הרג, פגע ביהודי, אז הוא הרג את המצרי, למה הוא הרג אותו? כי הוא ראה שלא יצא ממנו בכל הדורות, אדם שהוא יראה שמיים, שיהיה תיקון לעולם ממנו, אז הוא הרשה לעצמו להרוג אותו, זה מה שמשה רבנו, הוא ראה, הגמרא מסכת מנחות אומרת, משה רבנו ראה את כל עם ישראל לדורותיו, מה יצא מכל הדורות. הגמרא אומרת שהוא הגיע לדורו של עקיבא בן יוסף, רבי עקיבא. הוא ראה אותו שהוא היה יושב ודורש על כל תג ותג מאותיות התורה, יש לנו תגים על האותיות, מעל האות יש כמו כתרים כאלו, על כל תג ותג הזה הוא היה יושב ודורש דרשות. משה רבנו ראה את זה,
אמר, יש כזה אדם גדול בתורה שיודע לדרוש על כל תג ותג תילי, תילים של הלכות, ואפשר לתת את התורה על ידי. הוא ראה את הדורות בהמשך. זה משה רבנו ראה. זאת אומרת, הצדיק יכול לראות מה ייבצר. יודע את הדורות הלאה ואת כל הדברים האלה, ולכן כתוב בזוהר ששלמה המלך חצה לפסוק לפי רוח הקודש, בגלל שהוא היה רואה דור דור ודור שב, והוא היה יודע גם מה הבן אדם, והוא רואה בריאה הרוחנית שלו, מה הוא רוצה ומה הוא עושה וכל זה, אז הוא היה רוצה לפסוק לפי זה. כמובן שיש ראיות רוחניות על המצח של האדם, כמו שהאר"י הקדוש כותב, שאדם יכול לראות על המצח שלו את מספר האותיות, כל אחד מאיתנו יש לו אותיות על המצח, והאותיות האלה, האדם מסתכל עליהם ויכול לקרוא בתוך האותיות האלו, מה מעשיו של האדם. לכל אחד מאיתנו יש שורה אחת לפחות, שזה שורה ראשונה של אותיות קטנות, שזה בגלל כוח הנפש המתוקנים. שורה שנייה זה הכוח של הרוח, והשורה השלישית זה אותיות יותר גדולות, זה כוח של הנשמה. זה אותיות מיוחדות, כתב קדמון, ושם האותיות האלה, אם האדם עשה מצווה, אות מהירה, אות אחת, למשל עשה צדקה, צדיק מהיר. חס ושלום להפך, עשה עבירה, אז משחיר, ורואה, ורבינו אר"י זל היה יכול להגיד לבני אדם, לפי הראייה שמסתכל על המצח שלהם. בעזרת השם נדבר על זה עוד, ועוד כמה וכמה הרצאות על העניין הזה. עכשיו אני רוצה לדבר על רוח הקודש. רוח הקודש זה כשאדם יכול לדעת את מה יהיה, ומה ייבצר, ומה לדעת, וכל זה בגלל שהוא נהיה רוחני, ואז הוא שומע קולות רוחניים במקומות עליונים. והוא יכול להגיע להבין ולדעת מה יהיה הלאה. אחד האדמו"רים הגדולים שהיה לו ראייה רוחנית והשגות גדולות מאוד, זה היה הרב מאיר מפרמשלן. הוא היה יהודי קדוש מאוד. סופר עליו שבתקופה שלו בא אליו יהודי אחד שהיה עני מרוד, שקראו לו ינקלה. היה עני מרוד, לא היה לו פרנסה, לא היה לו אוכל לבני הבית, והוא בא אל הרב מאיר לבקש ממנו שיתפלל עליו. כשהוא הגיע לבית של הרב מאיר, הוא רק נכנס לפתח של הבית של הרב, הוא לא הספיק להגיד מילה, הרב מאיר אמר לו שהוא זקוק למחת סיכה, שמנענעים בה את המקטרת. אתם יודעים שיש סיכה מיוחדת, שיש אלה שמעשנים מקטרת, אז הם שמים את הטבק בתוך המקטרת, ואז הם לוקחים סיכה, ומנענעים בסיכה כדי להוציא את כל הטבק שלא נשרף, עוד לא קיבל את האש. וזו סיכה מיוחדת. אז הוא אמר לו שהוא צריך את זה. היהודי הזה ינקלה, אמר, ודאי הרב, אני אביא לך מיד, שמח מאוד, הזדמנות בשבילו. הרב מבקש ממנו להביא סיכה, הוא ירוץ מיד, יביא את זה, למה? עכשיו הוא מבקש, יביא לרב את החפץ, יש עניין שאתה בא לצדיק, ואתה נותן לו משהו, אז יש לך ממה לאכול הברכה, כוח הבניון נפש שנתת לו, יכול לאכול הברכה, אז אם הרב בקש ממנו סיכה, הוא ירוץ להביא, אז הוא רץ. הוא רק ירד את המדרגות, הרב מאיר צועק לו ואומר לו, אני לא רוצה סיכה רגילה של טבק הרגילים, אני רוצה סיכה בגודל כפול. נביא לרב בגודל כפול, מה הבעיה? אם הרב מבקש בגודל כפול, נביא לו בגודל כפול. הוא יצא את המקום, הוא התחיל לחפש, עבר מחנות, מחנות, מקיוסק, מקיוסק, פוצוצייה, פיצוצייה, עובר, לאף אחד אין לו גודל כפול, כולם יש להם את הסטנדרט הרגיל. הוא ראה שאין לאף אחד את ה... הוא ראה שם, הוא חיות, התחיל להסתובב אצל אנשים שצורפים, אלה שמכינים את זה, אולי שהכינו לו סיכה גבוהה, כל אחד ביקש ממנו סכומים גדולים, הוא כבר הכשיך הלילה, הוא ראה שכבר השעה מאוחרת, וכבר נהיה השעה, שעת לילה, השעה 10 בלילה, עוד מעט הרבי כבר הלך לישון, והוא עוד לא הביא לו סיכה, אז הוא החליט שהוא הלך לצורף הראשון, הוא נתנס אליו, הוא אמר לצורף הראשון, בבקשה, אני רוצה שתיתן לי סיכה בגודל כזה, הוא הוציא מהכיס שטר גדול של 100 רובל, אמר לו, בבקשה, תכין לי את הסיכה הזאת. זה הצורף הזה, הזקן הזה, היה צורף גוי, הסתכל על הכסף והתלהב, אמר, אני אשב מאוחר, אני אכין את הסיכה, ישב איתו ואכין את הסיכה. ינקלה שלנו מסתכל ורואה שלהכין את הסיכה זה לא דבר מסובך כל כך, פשוט ברגעים ספורים הוא מלחים את הסיכה ועושה את הסיכה. מה יש פה בסיכה, פה משהו כל כך חשוב? כאב לו לינקלה
שהוא שילם כל כך הרבה כסף. אז הוא התחיל להסתכל על הכסף, כאילו הוא רוצה לקחת. הגוי שם לב, חוכמה בגויים תאמין, לקח את הכסף, השחיל אותו לתוך המגירה. ואז התחיל לדבר על ליבו של היהודי. אמר לו, אתה חושב שאני זקוק לכסף שלך? אני, יש לי כסף עצום. הנה, תסתכל, אתה יושב עכשיו כרגע לא על כיסא, על פח. הפח הזה, תזיז אותו. הוא כבד מאוד. אומר לו, תנענע אותו חזק. מה אתה שומע? אומר, אני שומע רעש של מטבעות. אומר לו, פה יש. כולו מלא מטבעות של זהב. ככה כל הפחים שיש לי פה, והפח שגם אני יושב עליו, כולו מלא מטבעות של זהב. אומר לו, מה אתה אומר? אומר, אבל אני אסביר לך יותר מזה. אני, לא רק שהכל מלא מטבעות של זהב, אלא שאני גם יודע שהמטבעות זהב האלו, זה ייתן לי פרנסה עד 120 שנה. אני שמעתי שהיה לכם רב מחכמים בתלמוד שחי 400 שנה. רב, מחבר הזוהר הקדוש רבי אבא, כתב הזוהר הקדוש, נפטר בגיל 400 שנה. אז אולי גם אני אחי 400 שנה, אני צריך הרבה כסף. ותראה, הוא מספר לו, הזקן הגוי הזה, אין לו לא בנים ולא בנות, לא נכדים ולא נכדות, אין לו שום זרע, אף פעם לא התחתן רווק. שומר את הכסף, שהוא יאריך ימים. זה שמע אותו. אומר לו, אז למה לקחת ממני כסף? אומר, אני ראיתי שאתה זקוק לכל כך בדחיפות לסיכה. אמרתי, אם אתה שם את הכזה סכום, זאת אומרת, אתה זקוק, אני אתרח בשבילך, אבל לא בשביל הכסף הזה, אני בשביל זה כסף קטן, ושם את זה, ושאתה גמר ליהודית הסיכה, ואתנו את זה. ינקלה הולך לרבי מאיר, כדי להביא לו את הסיכה, עכשיו מש בדלת אומר לו, תסלח לי, עכשיו זה בשעת לילה מאוחרת וחצות לילה. הרבי כבר הולך לשאול, אומר, הרבי לא יושב. הרבי אומר, תיקון חצות, תשמע, ינקלה, תלך מפה מיד. אבל הרבי ביקש ממני סיכה, אומר לו, אין. תלך מכאן מיד. הוא עזב את החדר של הרב, היה זה ביר שהוא לא מכיר אף אחד, הוא הלך לבית הכנסת, עלה להזרת נשים, וישן שם, הוא אמר בבוקר הוא יקום, הרבי קם בבוקר מוקדם למקווה, הוא ירוץ למקווה, הוא יבקש מהרבי שיקח את הסיכה ויברך אותו. מה הוא צריך כל ברכה מהרב? שהוא יגיע בבוקר למקווה, השמש אומר לו, אתה יודע שיש הלכה בשולחן ערוך, שאסור לדבר לפני התפילה, הרבי לא מסכים שתדברו איתו לפני התפילה. מובן. הוא הלך אחריו לבית הכנסת, כשהוא הגיע לבית הכנסת, אומר לו השמש, בבניין שלנו יש מניין קבוע, הרבי לא מסכים שיכניסו אנשים שלו מחוץ למניין. טוב, מה יכול לעשות? הלך להתפלל בבית הכנסת אחר, כשהוא סיים את התפילה, הוא הולך לבית של הרבי, הוא רואה שיש שלט על הבית של הרבי, היום אין קבלת קהל. מה? זה השמש הזה מתנכל אליי, הוא דופק. הוא לא, אין קיבלת קהל. הוא אומר, אני סך הכל רוצה להביא לרב סיכה, הוא ביקש סיכה, אני אביא לו את הסיכה, ואני אלך. אבל לא, אין קיבלת קהל, זה ממש כאב לו. מה זה? לא מוכן לקבלים אותי. אם אני אחזור הביתה, שאשתו תשאל אותו, מה עשית אצל, הלכת לרבי, ביקשת ברכה, אין לנו פרנסה, צריך לתת את הבנות. תגיד לה שהרבי לא קיבל אותך, תכעס. היא לא תבין, מה קרה? למה הרבי לא קיבל אותך? מה הוא יעשה? הוא הלך בית הכנסת, התפרץ בבכי. לקח את ספר התהילים, והתחיל לפקוט ולהגיד את ספר תהילים, מילה במילה בדמעות של איש, כולו בבחיות נוראות, לקדוש ברוך הוא. מה הוא בוכה לקדוש ברוך הוא? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי אף בן אדם בעולם שיעזור לי, הרבי לא מקבל אותי, אין לי פרנסה, אין לי כלום, אני צריך לחתן את הילדות. בחיים שלו לא אמר את ספר תהילים כל כך במתינות, מילה במילה, ממש מתינות. הוא אמר את כל ספר התהילים. שהוא סיים את ספר התהילים, הוא הרגיש שהוא רעב, חלש, לא אכל ולא שתה. הוא יצא החוצה מבית המדרש. הוא מסוחרר כולו מיד שסתובב כל היום, וכל היה לא שתה ולא ישן. הוא לא שם לב, ואתם יודעים, כשאדם הולך בדרך, הוא לא שם לב לאיפה הוא הולך. הוא טעה בדרך. כי הראש שלו לא יודע למה הוא הולך. הוא כבר שוכח לאיפה הוא צריך ללכת. אז הוא טעה. ולאיפה הוא הולך, הוא הגיע, הרגליים שלו הוליכו אותו לאיפה שהוא היה אתמול. הולכים אותו בדיוק לצורף, שהכין לו בלילה את הסיכה. שהוא מגיע למקום של הצורף, אומר, מה אני עושה פה? אני רציתי לקנות לחמנייה ושוקו, מה אני יש לי בחנות של הצורף? אבל הוא אומר, אתה יודע מה? אני אכנס לצורף, ודווקא אדם נחמד, מספר לי סיפורים על החיים שלו. אני ארד למטה, אשתה אצלו כוס קפה שחור, ואז אני אעלה חזרה, אקנה לחמנייה ואחזור הביתה. כשהוא יורד את המדרגות, הוא רואה החנות סגורה על מנעול ובריח. ועל החנות יש מודעה לבנה, מסגרת
שחורה, מודעה לבנה עם מסגרת שחורה. מה זה מודעה לבנה עם מסגרת שחורה? זה יש לוויה. הוא מסתכל במודעה, אומר, הזקן הזה שאתמול אמר לי שהוא חושב שהוא ימות בגיל 400 שנה, 120 שנה, הנה מת. כל הכסף, כל הזהב. הוא רואה באותיות הקטנות, משרד האוצר, היות והאדם הזה מת ללא יורשים, כל הנכסים שלו עוברים להכרזה במחירה פומבית, מוכרים את כל הנכסים שלו. בשעה 12 בצהריים, בדיוק בכיכר העיר, הוא הבין שעכשיו יש לו את ההזדמנות חייו לקנות את הארגזים המלאים זהב. הוא רץ מיד כחץ מקשת, הוא רץ לכיוון כיכר העיר. כל אדם שעובר, הוא שואל אותו, זה כיכר העיר? זה לא כיכר העיר. זה כיכר העיר? זה לא כיכר העיר. הוא לא, זה כיכר העיר, אדוני, זה כיכר העיר. לא, אולי זה לא כיכר העיר, אולי יש מקום אחר עוד. זה כיכר העיר. הוא מסתכל, 10:50. אף אחד לא נמצא, אין אנשים, אין כלום, מה קרה? 11:55. הוא אומר, עוד פעם עובר אישה עם עגלה, עם תינוק, שואל אותו, תגיד לי, יש עוד מקום שנקרא כיכר העיר? לא. 12:00, מגיעים מרכבה עם סוסים, עם עובדי המלך. מטעם משרד האוצר, מורידים את הארגזים הכבדים האלו שהוא הכיר אותם, קושי הם סוחבים את זה סבלים עם מקלים של הצורף, והם מכריזים, מסתכל מסביבו, ממינו ושמאלו, אין אף אחד. מי מעוניין לקנות את הכלים? הוא ישר צעק, 10 רובל. הם גלגלו מצחוק, מה יש לו לעשות עם כל חלודה, כל ישן, בבקשה, קח את זה. הוא צועק, היי, רבותיי, תעזרו לי, תקחו את זה גם אתם. הוא, לא, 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 מה יש לנו לסחוב את זה? מה, אתן לכם עוד 10 רובל, תקחו לי את זה. הוא לא, בבקשה. לאיפה לקח לך את זה? תקחו לי את זה לבית הכנסת, לעזרת נשים. הוא לקח את זה לעזרת נשים. הוא אומר, בונו של עולם, תראה את התפילות שלי, שהתהילים שבכיתי להשם. איך התפילות שלי נשמעו? הוא קנה מזוודות. הוא לקח פטיש והזמן, והתחיל לדפוק על הפחים, פותח פח פח ומרוקן אותה למזוודות. מאות, מלאות זהב. עושר. ונקיות של זהב. עושר וכבוד. זה שמחה עצומה יש לו. הוא שם ושם ושם ושם. הודו להשם כי טוב כי לא חסדו. הוא ממלמל פסוקי הודיה להשם. הנה, הקדוש ברוך הוא לא עזב חסדו ועמיתו מאיתו. איך הקדוש ברוך הוא נותן לו שפע גדול עצום ולא רע. הייתה לו שמחה עצומה. הוא סיים למלות מזוודות. הוא כבר נהיה גביר. הוא התקשר לאיזה אחד שהביא לו מרכבה עם סוסים. הוא רוצה לנסוע הביתה שלו עם שמירה. כבר עשיר. הוא פתאום, כשהוא בא להרים את המזוודה אחת, הוא נדקר. מה הוא מרגיש דקירה? הוא נזכר בסיכה שיש לו בחולצה. בסיכה שהוא אתמול בלילה קנה מהצורף. בשביל מי הוא קנה את הסיכה? בשביל הרבי, של הרב מאיר פרמישלן. אבל הרבי לא רוצה לקבל, אין קבלת קהל היום, מה אני אעשה עם זה? הוא חשב בליבו, מה הבעיה? הוא לקח נייר ורשם, לכבוד הרבי, הייתי צריכה כמה פעמים, אף אחד לא רצה לקבל אותי. ולכן אני רציתי לתת לך את הסיכה, אני לא זקוק לכלום, תודה לאל, הכל בסדר, קניתי לך את הסיכה, בברכה ינקלה. הוא לקח את הסיכה, קיפל את זה בתוך הנייר, קיפל את זה לקיפולים, ועשה מזה תיירה, אתם יודעים מה זה תיירה, מקפל את זה כמו מטוס, הוא אמר, אני אעבור ליד הבית של הרבי מסוסים, ואז אני אעיף את זה לתוך החלון של הבית של הרבי, קומה שנייה, שלא יקבלת קהל, הרבי יראה מהחלון, איפה שהוא יושב ולומד, הוא יראה את הסיכה על השולחן, הוא יפתח את הפתק, יבין שהייתי פה כמה פעמים, ותודה לאל, לא צריך את הברכות של הרבי, בשביל מה צריך ברכות של הרבי, הקדוש ברוך הוא עוזר, מה יש לי עם ברכות של הרבי? טוב, הוא לקח את המרכבה והסוסים, ואמר לה, לא, אני רוצה לנסוע לבית שלי, אבל לפני זה אני רוצה שתעבור דרך ההערה, לפני שתגיע להערה שלי, תעבור דרך ביתו של רבי מאיר. כשתיכנס לבית של רבי מאיר, אני רוצה להגיד לו משהו. הגדול לקח את המזוודות הכל, והם נוסעים. הם כשמגיעים לבית של רבי מאיר, מרחוק מסתכל ינקלה והוא רואה שהבית של הרבי פתוח. אין שלט, אין קבלת קהל. ורק הוא מתקרב לבית, הוא רואה שרבי מאיר יוצא בכבודו בעצמו מהדלת של הבית. ואומר לו, שלום עליכם. הוא לא מאמין מה שקורה פה. הוא מתרגש כולו, יורד. אומר לו, רבי מאיר, ינקלה, ינקלה, אני לא זקוק לסיכות. אני לא זקוק לסיכות. קח את הסיכה ותלך עם הסיכה ותתלה את זה בבית שיהיה לך אמונת חכמים. אני שלחתי אותך עם ללכת לצורף הזה. מן השמיים, הראו לי מן השמיים. ואני פחדתי שאני אגיד לך מה הסיבה ששלחתי אותך, ואז זה יהיה דבר שסמוי מן העין. יש ברכה, אבל הדבר שלא סמוי מן העין אין ברכה. אני פחדתי שדבר עם עוד אנשים ואז יתגלה הדבר.
אז אני גלגלתי שמן השמיים אתה תחפש את הסיכה ותגיע עד למקום הזה, ותיקח את כל העושר של הגוי הזה, שהוא ידעתי מן השמיים שהוא עומד למות באותו לילה, ורציתי שיקבל את העושר הזה. את הסיכה לא הייתי צריך. תיקח את הסיכה ותתלה את זה הבית. שיהיה לך אמונת חכמים שצדיקים שאומרו לך משהו לעשות, ושאין קבלת קהל, זה סימן שמן השמיים רוצים לכוון אותך לאיזה מקום. אתה צריך להגיע כדי שהם רוצים שיבוא לך ברכה בשפע גדול. זה היה הראיית אורחנית שרבי מאיר פרמשלן, שהוא היה תלמידו של החוזה מלמדין. זה כוח של רוח הקודש. ובדרך אגב, הסיפור פה, אנחנו מספרים פה, שהרבי היה מעשן מקטרת. אני מאמין שהרבה אנשים ישאלו אותי, איך מותר לעשן? הרי הסודה של א' קודס מודעת שבתקופה היא לא ידעו מנזקי האישון. חוץ מזה, שצדיקים גדולי עולם, כשהם היו מעשנים, הם היו יודעים איך לייחד ייחודים וכוונות מיוחדות בקטורת הזאת שהם היו מעשנים. מהזוהר הקדוש כתוב שהקטורת הייתה מסלקת את המגפה, כמו שאנחנו יודעים מהתורה הקדושה, שאהרון הכהן, כשסלק את המגפה, הוא הקטיר קטורת. ככה אנחנו יודעים גם מהזוהר הקדוש, שהקטורת הייתה מסלקת את המגפה. מאוד מעניין בזוהר, שהרי למעשה היום בימינו, אסור לנו להקטיר 11 סמנים שהיה בית המקדש. כי עשו במתכונתה, התורה עומדת במתכונתה, לא תעשו כמוהו. אסור לך לעשות את הקטורת שהייתה פעם. אבל הזוהר הקדוש אומר שאם האדם יש לו מין אנרגיות שליליות בבית, אם הוא ייקח קטורת ויקטיר סתם קטורת, אפילו דברים שאתם מכירים שמקומות שמוכרים קטורת, ויקטיר את זה הבית, יסתלקו ממנו כל האנרגיות השליליות. שזה כל אחד מאיתנו ידע שאפשר להשתמש בקטורת הזאת כדי לסלק אנרגיות שליליות. אז הם, הצדיקים האלו לפני התפילה, שהיו רוצים לשרוף את כל האנרגיות השליליות, והם ידעו גם את הייחודים, ואת שמות הקודש שיוצאים מזה. וכששואלים אותי מה זה ייחודים, מה זה שמות הקודש, אתם יודעים שקשה להסביר ולתת הסבר סודות קבליים בפומבי. כי נגזר עלינו לא לגלות יותר מדי סודות. אנחנו רק מה שיכול להגיד ברמזים. אבל ייחודים זה צירופים של שמות קודש, שהם גורמים למצב ששורה השכינה באותו מקום, על ידי שעוברות צינורות השפע ונפתחים באותו מקום, ואז מסתלקים כל הקליפה. כל הסתרה אחר, כל הכוחות הרע, כל הכוחות הטומאה, ושורה אך ורק השכינה הקדושה. ואם האדם כל הזמן נמצא בשרפי קודש ובייחודים בשמות הקודש, אז הוא זוכה גם להשגה ולרוח הקודש. למה? הוא כל הזמן נהיה צינור מחובר ישר לאלוקים. ברגע שנהיה צינור מחובר ישר לאלוקים, שורה עליך השכינה, ואז אתה זוכה להשגה. אבל זה בתנאי שאדם יתנתק מהגשמיות, שלא יהיה נגוע בעצמו, בתאוות, בבניינים ובכל מיני דברים אסורים, צריך להיות להימשך אך ורק לקדושה, לטהרה ולעבודת השם. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנקי כולנו צדיקים אמיתיים, ותשרה עלינו רוח הקודש, ונשמע בת קול מן השמיים, ונדע תמיד לדעת מה התיקון שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות בכל שעה, בכל רגע, ונעשה את רצון אבינו שבשמיים, ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. שלום וברכה לכל הצופים.